מנהל מנסור, לאחר פתיחת קטע הכביש שמחבר בין 22 ל-75, עכשיו מתחילים בקו הרכבת, ואליכם לאדמות מפער הקישון כבר הגיעו, הסימנו פה את הכביש. מה הולך פה? תשמע, עד לקיבוץ, עד לקטע של השתיים שנקרא ברכבת, הם כבר עובדים. אנחנו פה עדיין לא נותנים להם לעבוד, כי עדיין לא הגענו לשום סיכומים איתם. והם באו וסימנו פה במשתלה עד איפה הם רוצים להפקיע, והסימון הזה מראה שהמשתלה בפועל לא יכולה להתקיים יותר. לא יכולה להתקיים מבחינת הגישה, מבחינת מה? גם מבחינת הגישה, גם מבחינה הזאת שלקחו את כל הפרונט של המשתלה, את כל החלק הקדמי, וכרגע אני צריך להביא מהנדסים ולראות מה ההשלכות של הדבר הזה, אבל אני לא נותן להם לעבוד. עכשיו, הייתה אמורה לקיים פגישה עם מנכ״ל משרד ראש הממשלה, בינתיים נדחיתה להתחלת חודש הבא, מה קורה שם? לא קורה שום דבר, הייתה אמורה להיות פגישה ובוטלה על ידי לשכת המנכ״ל ונקבעה לרביעי לאפריל, ובוא נראה מה יכול לעשות המנכ״ל החדש. הרבה אנשים חושבים שהמאבק הזה די הוא הסתיים. הוא לא יסתיים ולא יסתיים לעולם. כל עוד אנשי עוספיה ואנחנו לא נקבל את מה שמגיע לנו, אנחנו נאבק. זה עניין קיומי, זה עניין של פרנסה, של פרויקט חיים של משפחה, חיים מזה משפחות. זה לא רק עניין של אדמות. כשאתה אומר אנשי עוספיה, אנשי דליה סיימו, גם הם חלק בקטע הזה. אני ממש לא יודע, ישנם שמועות, אבל הרבה אנשים שאני מכיר מדליה עדיין לא סיימו. לא סיימו. טוב, מנהל המחוז, יש לכם שיחה איתו? אתם מדברים איתו? אני העליתי את הסוגיות בפני מנהל המחוז, הממונה על המחוז, והוא הביע נכונות לעזור ולסייע ולהיות מעורב על מנת לפתור את הבעיה. מאז התחלת המאבק עבר הרבה שנים וזה לא קורה כלום כרגע. הנה, אנחנו רואים שהגשר בצומת יגור מתקדם. להגיד לך שלא היו דיונים, היו, אבל זה הכל היה לא מעשי. עכשיו הם לחוצים, אז הם מתחילים לדבר, אבל יש בעיה עם סמכויות של הצוות שמנהל את המסע ומתן, ו... כל עוד לא ינחיתו עליהם מלמעלה שצריך לסיים את הדבר הזה, הם ימשיכו להתמהמה ולסחוב אותנו, אבל אנחנו לא נוותר לרגע. טוב, יש 5 חברי כנסת דרוזים, הם עוזרים לכם, לא עוזרים לכם? לא עוזרים, אני... תראה, היחידי שניסה לעזור זה מג'לי והבי, אבל גם כן, כנראה שלא שומעים לו מלמעלה. ויש פריימריז עכשיו, אז הם צריכים אתכם יותר, באים יותר לכפרים? מטבע הדברים הם באים, אבל יום אחרי הפריימריז ישכחו אותנו. היו כל מיני הצעות לחלופה, לקבל אדמות בקרמל, זה עוד אקטואלי, לא אקטואלי? תשמע, הם מציעים כל מיני קרקעות בקרמל, חלקם הם בפארק, חלקם הם קרקע לא זמינה, ואני לא יודע לאן נלך. עכשיו, היום מכינים ליוספיה, מכינים תוכנית מתאר, אז אתם לא נכללים בתוך התוכנית הזאת לאדמות האלה שמציעים אותם? לא שאלה לתת אדמה חקלאית, לקבל אדמת פארק או אדמה חקלאית, לא יודע. לא, אנחנו, תשמע, אנחנו לא מוכנים בשום אופן לקחת אדמת פארק. ואני לא יודע מה קורה עם התוכנית מתאר של אוספיה. אני לא יודע לגבי התכנון שהמפורט. אבל בואו נראה, נבדוק את זה ונראה מה קורה. מנה, לפי הסימון שאנחנו רואים, זה ממש חותך את המשתלה לשני חצאים. נכון, חותך אותה, וגם לא תהיה כניסה ישירה, וצריך לעשות פה שינויים עד... אני לא יודע, לפי המהנדס שלי יצחק פרויד, אין כנראה לא יהיה אפשר לקיים את המשתלה יותר. בנוסף למשתלה שהיא נחתכת לשני חצאים, גם המטע הזיתים. אמת, חלק גדול מהמטע הזיתים שיש לנו פה ילך בפרויקט הרכבת. שאיזה גודל במדובר? לא יודע, בסביבות איזה 200 עצי זית שגדולים, ענקים, שאנחנו גידלנו במשך 30 שנה. ואנחנו כרגע חושבים לאן להעתיק אותם. אבל שיהיה ברור, אנחנו לא, עד שלא נגיע לסיכום מחייב, לגבי כל המחלוקת, לא ניתן להם לעבוד. יש לך איזשהו מסר שאתה רוצה להגיד אותו? אני אומר, תשמע, זה המאבק שלנו, הוא צודק, אנחנו נאבקים על הפרנסה, על הקיום שלנו,
ולא נוותר, ובסוף ננצח.